קודם כל שלום. שלום. אז עכשיו את מוזמנת לספר את הסיפור שלך, של העלייה. הסיפור שלנו של העלייה, זה היה בשנת 1988. בחודש מרץ. בחודש אפריל 28. והגענו לארץ עם שתי ילדים, בן ובת, הבן היה בן 13, הבת היה בת 8. לבן עשינו בת מצווה פה בארץ, במרכז קליטה עם כל העולים חדשים. אז יש לנו תמונה מבר מצווה של הבן. זו התמונה הראשונה, לא יודעת אם רואים, שאנחנו הגענו ביום השני שהגענו לארץ. מה אני רוצה להגיד, כשהגענו לארץ, אני חושב שכשהגענו לארץ עם הקבוצה, כן, הקבוצה האחרונה, הקבוצה הגדולה מרומניה. באו אחרינו רק אנשים, אבל לא קבוצה. באו אחרינו כמעט מיליון רוסים. אז זו התמונה הראשונה שעשינו, יום השני שהיינו במרכז קליטה. אז הגענו עם שתי ילדים, מאוד קשה, מאוד קשה. אז קיבלנו היינו במרכז קליטה ברחוב הקידה, וקיבלנו דירה עם ארבעה חדרים, שלושה חדרי שינה וסלון, שלא היה לנו ברומניה דבר כזה. היה לנו רק שתי חדרים וסלון. שתי חדרים וחצי. וסלון, כן. אז דירה גדולה, אבל ריקה. אז בתוך הדירה הייתה לכל אחד מיטה, כיסא פלסטיק, סכום וצלחות מפלסטיק, שולחן וארבע כיסאות מפלסטיק. בוא נגיד שראשונים מימים היה כל המוקם. זה היה מה שקיבלנו, וכלי מיטה. אז איך להתארגן? מה לעשות? איך לעשות? קיבלנו 400 שקל סטיפנדיה של החודש אפריל, ומ-400 שקל אנחנו צריכים להסתדר. בשבוע הראשון שהגענו ביום רביעי, יום חמישי היינו כל הקבוצה באספות, במרכז קליטה עם עובדת סוציאלית כמובן ועם כל מיני מדריכים, וביום חמישי, לקחו אותנו עם כל הקבוצה, עם הילדים, כמו הכפסים ככה היינו, עם מדריכים, אבל היינו 50 איש עם ארבע מדריכים, ולקחו אותנו לסופר. פעם ראשונה שאנחנו רואים סופר, אחרי חיים במדינה קומוניסטית, בזמן של צ'אושסקו, שלא היה שום דבר במעדפים ברומניה. וקנינו כל הדברים בכרטיס. ראינו סופר, לא ידענו מה זה, לא ידענו איך זה. קודם. השמן, החלב, זה נורמלי. זה דבר בסיסים ידענו. אז הילדים התחילו לשים כל הדברים המתוקים בסלקי, לא ראו מסטיקים וכל מיני צורות וכל מיני דברים שלא היה ברומניה. והם מכניסים בעגלה, אני מוציאה, הם מכניסים, אני מוציאה, לא ידעתי כמה זה עולה. אז מה לעשות? בסוף אמרתי, את יודעת מה? מה שיהיה, יהיה. נראה. וכל אחד משך מהמדריך שבאנו איתו עזרה. מה זה? איך קוראים לזה? כמה זה עולה? איזה? לא ידענו לדבר, לא שום כלום. בקיצור, הגענו לקופה, 300 שקל, הקנייה שאנחנו עשינו, קנינו עוף אחד, בקבוק שמן אחד, תפוח אדמה. היה סיפור, קנינו מה שעשינו, אבל שמן, היה, עשינו הלוויה של פרומות. הלוואה? מהאזוש, כן. כן, שמן, בהתחלה לקחנו כוס שמן מאיזה שכנה וקנינו גם שמן. בקיצור, 300 שקל
על שטויות. טוב, זה לא שטויות, זה מה שלא ראינו בחיים שלנו. טוב, היינו מבסוטים, באנו הביתה, למחרת התחלנו ללמוד במרכז קליטה, אמא היה מורה רוסיה, שזה לא משנה, אבל כל ההסברים שלה בכיתה היו ברוסית ולא הבנו שום דבר. אז ביקשנו מהמנהל שאנחנו רוצים מישהו שייתן לנו איזה הסבר, מה שאנחנו לומדים, איזה דוגמה על משהו וזה. אז קיבלנו מורה רומני והתחלנו ללמוד. בשבוע הראשון אנחנו במרכז קליטה והבת שלי הגיעה הביתה, אמא, כל מה שאני מתרגמת עכשיו זה היה ברומנית. אמא, למדתי שתי מילים חדשים, אני רוצה לדעת מה זה. איזה מילים? בת זונה. הופ, יופי. בוא נראה מה במילון. אני ובעלי חיפשנו במילון, בת מצאנו, זונה לא מצאנו. אמרתי, טוב, מחר אני אשאל את ז'אן, את המורה. בקיצור, התחלנו לשאול אותו, בוקר טוב ז'אן, בוקר טוב ספרנצה. הבת שלי באה הביתה עם שתי מילים, בת מצאנו, זונה לא מצאנו. או, כל הכבוד ספרנצה, התחלתי להיות ישראלית. אוקיי, עבר עוד שבוע וזה. קיבלנו קינים. וואו, לכולנו מלא קינים בראש. לא ידענו מה לעשות. היינו בשוק, פשוט היינו בשוק. הלכנו למשרד איפה היה מדריכים וסיפרנו להם, גם לא היה שום בעיה, קינים, מה זה שום דבר, אני התביישתי. הייתי מבושה, אני חושבת, שחורה, לא אדומה. תלכי לסופר פארם, זה בשבת. הלכנו ברגל לסופר פארם וקנינו זה או זה. איזה משהו, שמפון נגד קינים בשבת. ובאותו שבת אני חפפתי וכולם חפפנו 5 פעמים את הראש באותו שבת שהקינים עברו. אז ילדים התחילו להיות במרכז קליטה ולמדו באולפן. אז אנחנו גם התחלנו ללמוד באולפן. היה נחמד כזה, עד שהמורה שלי שאל אותי איזה בוקר, תגיד ספרנצה, את יכולה לדבר רק בעברית אם אני רוצה ממך משהו? אמרתי, אני אנסה. ספרנצה, תעלי לקומה שלישי ותגידי לבחור הזה ולדימיר שיבוא לכיתה, אבל תשתדלי בבקשה לדבר בעברית. אני עולה מקומה ראשונה, קומה שלישית, חוזרת לכיתה, חדר מורים, בואי נגיד, בוקר טוב ז'אן, בוקר טוב ספרנצה, בעברית, כן, בעברית ז'אן. ז'אן, דפחתי אותו, דפחתי אותו, והוא לא רוצה. הוא לא רוצה, ספרנצה, לא רוצה, ודפק טוב, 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 ז'אן, והוא לא רוצה. בקיצור, כולם צחקו ממני על ה... במקום לדפוק בדלת למה שאמרתי, היה עבר. הלכתי עם הילדים שאנחנו כולם היינו ביחד, עם בעלי וילדים, בכל מקום היינו ביחד. אז הלכנו לשוק. אמרו לנו לעלות לאוטובוס 9, ואנחנו יורדים בשוק. בסדר. שטפן פחות הוא רצה לדבר, הוא נתן לי הזדמנות לקנות בשוק, הוא אמר, זה כיף לאישה לקנות בשוק. שלום, שלום, אני רוצה קילו אבנים. טוב, הבחור מסתכל אליי, שם איזה אבן בשקית ונותן לי, כולם דיברו בערבית שם בשוק, או לא יודעת איזה שפה. שטפן מסתכל על האבן, מה שיש בשקית, אני הסתכלתי, ואני אומרת לו, לא זה, לא זה, זה, ענבים. וידעתי ענבים, אמרתי לו, אבנים. בקיצור, היו הרבה קטעים כאלה בעברית. אבל אז דיברתי גם שטויות, אבל גם לא התביישתי. טוב, לא טוב, דיברתי. והיה שקוק, אבל בעיות רצינית היו עם ה...
למעלות טפשים. זה היה אפילו... כן, בעיות בבנק. היינו בבנק, גם עם כל ה-50 איש כמה שהגענו באותו זמן לארץ, וכל משפחה היא כמובן כל אחד עם הילדים, וכל אחד רצה תרגום עם מישהו שיודע לתרגם לנו. התרגום שאנחנו קיבלנו זה לא היה... או שאנחנו לא הבנו, בקיצור, זה לא היה מספיק בשבילנו. ואמרו לנו לפתוח חשבון בנק, וקיבלנו כרטיס אשראי. ואמרו, אתם יכולים לקנות עם הכרטיס הזה מה שאתם צריכים, שיש לכם זכויות של עולים חדשים. ואז אנחנו הלכנו, והילדים רצו... לא, התחיל מלחמת המפרץ. התחיל מלחמת המפרץ. נכון שבאנו בזמן כזה שקיבלנו את הדירה פה במרכז, ממרכז אחרי מיכל. שנה. אחרי שנה קיבלנו את הדירה. אז היינו במרכז קליטה 8 חודשים, והתחיל מלחמת המפרץ. קיבלנו דירה מעמידר, איפה שאנחנו גרים עכשיו פה. ותקנו מה שאתם רוצים. אז דבר הראשון, בשביל הילדים קנינו מחשב, כי הם רצו שלכל הילדים היו מיטות. בוודאי שקיבלנו, בוודאי עם מקרר. והתחלנו, קנינו מקרר וגז ומכונה כביסה, וקיבלנו מתנה מיקרו, ולא זוכרת מה ש... היה עוד צורך לקנות שהיה דחוף מיטות ודברים כאלה, הבסיס במיוחד. ונכנסנו למינוס בבנק, וואי, וואי, וואי. היה תנאים טובים, כי היה בזמן ההוא, עכשיו לא יודע אם נמצא, היה איזו בנק בשביל העולים חדשים מיוחדים. אז אנחנו אפילו היינו במינוס, לאט לאט בתור 3 או 4 שנים סיימנו את זה, בלי... מאוד טוב 3-4 שנים. בלי, אבל אנחנו היינו רגילים, מה שיש ביד, זה מה. זהו, שלטו לנו את הכרטיס, כן. קראו לנו לבנק, אז אמרו שאנחנו עשינו דברים שהיה איזה מסגרת, לא הבנו בדיוק מה. לתחו לנו את הכרטיס, חתכו אותו עם מספריים, ומאז נשארנו בלי כרטיס. ו3-4 שנים שילמנו תשלומים. וזה היה מאוד קשה, הוא לא מצא עבודה. מיד. מיד. אני עם התעודות שלי הלכתי ללשכת עבודה, ונתנו לי לעבוד בסלון קוסמטיקאי. שם לא הסתדרתי כל כך טוב עם השפה. זה היה להם מאוד קשה. וגם לא הבנתי מה שהיה כתוב בכל הדברים האלה, שקופסאות וקרמים וזה. אבל התחלתי, כמו כל ההתחלה, וכולם צחקו ממני. ואמרו לי צ'אושסקו, וכל מיני דברים כאלה. בקיצור, הגיע ספטמבר, שנת לימודים חדשה, הלכתי עם הילדים לבית ספר. הילדים לא רצו ללכת לבית ספר בכלל. היה לי בעיה איתם, הם לא הבינו כל כך טוב, כל הילדים ותלמידים צחקו מהם, וכמה ימים הם לא רצו בכלל ללכת לבית ספר. הלכתי למנהלת, ומה אני אגיד למנהלת? איך אני אסביר לה? זה היה תקופה מאוד מאוד קשה, וכולם הרביצו להם, עד שבא לי, מצא עבודה, ואיפה הוא עבד בבית דפוס. לא ידעתי מה מנהל היה שם. היה מישהו שאני... לא מדברים על שפה. היינו יותר חברים מרגיל, והוא לקח את הבן שלי... הוא היה מאמן. פורט. לא, הוא היה מאמן לקראטה דו.
לתת לו קצת ביטחון. בסך הכל, אחרי שנה, ילדים מלמד לנו את השפה. לימדו אותנו את השפה. אז הוא לקח אותו לקצת ביטחון, והוא לימד אותו קראטה דו. אז יש לו חגורה שחורה לקראטה דו. אז הוא לא המשיך אחרי צבא, הוא כבר לא המשיך. והבת שלי גם היא רצתה ללמוד קראטה, היא הלכה קצת וזהו. בקיצור, קיבלו קצת ביטחון הילדים, ועזרו לנו יותר הילדים. בתרגומים, בלקרוא כל מיני מכתבים, כי הם למדו, התחילו ללמוד. גם אנחנו למדנו, אבל 3 חודשים זה לא מספיק. לעבור בגיל, בואי נגיד, 38 ו-45, להתחיל לדעת עברית. ידענו ממש בסיסי. עבדתי עם כל הזה, בואו נגיד שלעזוב את מה שהיא סיפרה, היה צופה די יפה. האולפן מארגן לנו, לא רק לנו, לכל הקבוצה, טיולים בכל מקומות, הכרנו את הארץ, שם תל אביב, ירושלים. היה תקופה, בוא להגיד, בלי... כאב ראש. נו, כאב ראש היה. היה, והרבה סתם אני אומרת. בלי... דאגה על היום של מחר. כן, כי אם לא היה לנו, בואי נגיד, כסף, הלכנו למשרד, והיה שם מין איזה קופה, שאנחנו לא ידענו שכל חודש אנחנו היינו צריכים לתת במרכז פליטה, לשים בקופה הזאת איזה סכום של כסף. אמרו שצריך שיהיה בקופה. אז הקופה הזאת הייתה שכל אחד, מי שנתקע בכסף לשבת, לאוכל, לדברים כאלה, כאילו נותנים בהלוואה ומגזירים, אבל זה היה לי הכסף שלנו. כן, זה היה נחמד, וחברים. בקשר, בוא להגיד, כמו עכשיו, אני רציתי לדעת מה קורה בעולם. לטלוויזיה, חדשות, אני יכול להשכיב עד מחר. לא מבין, רק במקרה. היה לנו מזל שבתקופת הוא היה בעיתונים ברומנית, עיתונים פה, שעשו בארץ, גם עיתון עם עברית קלה, עם נקודות. ועם העיתון הזה ועם עיתון ברומנית, ידענו מה קורה בעולם. כן. לא, בוודאי לא חיה בזמן אנחנו אינטרנט או טלוויזיה. אינטרנט לא היה? לא. נו, מה את מקפשת? אני חיפשתי את התמונה הזאת שנסענו עם המסכות לתל אביב. יש באיזו מקום. צריך להיות, כן. זה הילדים בפורים? פורים, אחרי כמה שנים. זה שנתיים, זה לא אחרי כמה שנים. אחרי שנתיים? אחרי שנתיים. מה זה? זה אחד מהטיולים ש... איזה יופי. כן, זה... זה הקבוצה של הילדים שבאנו לארץ, כל הילדים. הילדים שלכם, שלנו, וכל שאר ה... ושאר ילדים של ה... שכנים. שכנים של מרכז פליטה. מהקבוצה של העולים בעצם. כן. טוב.
זה היה של בר מצווה במרכז קליטה שעשינו ביחד, והנה גם הבן שלי פה עם כל ה... עם כל ה... כתוב בקורה. כן, בסדר, זה, מה שכתוב זה כתוב ברומנית. ובאו קבוצה של... בקבוצה גדולה של... גם הבן שלי פה, כן. כאשר חיה ברית. גדולה, לא ברית, בר מצווה. בר מצווה. כן, שעשינו בארץ. פעם ראשונה בחיים. כן. כן, רציתי הבת שלי בצבא. זה היה החדר של הילדים עם כל מה שהיה לנו שם במרכז קליטה? לא, פה בבית. אה, פה. כן. זה במרכז קליטה. הנה, זה במרכז קליטה. זה מה היה לנו, הספה. במרכז קליטה. במרכז קליטה, כן. ספה אחד היה לנו. כן, זה מה ש... זה היה... היה נחמד, בואי נגיד, עד שהסתדרנו לאט לאט. כמו כולם. כמו כולם, והתחלנו פחות או יותר לדבר. והיה לנו כיף. כאילו אני מאוד שמחה שבאנו לארץ. אני אישית מאוד שמחה, כי ברומניה החיים לא היו פשוטים, בכלל לא. פה זה יותר טוב, ופה זה יותר דברים. עכשיו, גם שם יש, אבל בזמן שאנחנו באנו... אני אוהבת באר שבע מאוד, וגם הוא חושבת שהוא אוהב באר שבע. אני אוהב את תל אביב. אני נולדתי בעיר הבירה. ואיפה אני נולדתי? גם את, גם את. אבל בשביל כלכלה, באר שבע היה... מתה. קלשה, אין חיים כמו... עכשיו דבר רק. כן. מה שרוצה להגיד לך, בתור עולה חדש, מסעתי ארגון עולה רומניה. שעזה, לא ממה יודע, אבל היה בוא להגיד נקודה, קיבלתי איזו אינפורמציה, איזו עזרה מורלי, לא עזרה לנו כספי, אבל רק עם כל מיני אינפורמציות, זה גם עזר. זה היה... הכרתם אותם כשעליתם? כשעלינו. ומזל שלנו בזמן ההוא היה שפה בשכונה היו המון שכנים רומנים שבאו פחות קודם עיניים, קודם כשאנחנו באנו אחרי. היינו קבוצה די גדולה, עד שאחד אחד מצא מקום עבודה בעיר האקר, או גר עכשיו באקר מקום, נורמלי. זה, אבל היה חוויה גדולה. עם הסקר של עכשיו, כן, שהייתי בנו עוד פעם. מה רציתי להגיד עוד?
אמאות שלנו נשאר ברומניה. אמא שלה ביקר כמה פעמים פה, ואחרי כמה שנים אני קיביתי את האמא שלי לכאן. אחרי שאמא נפטרה? מה קרה? אמא שלי לא רצה לבוא איתנו, שחיה לנו קרובים שם. אבל אחד מקרובים עלו בעולם, בעולמו, עד שכי נשארת לבד, אז לקחת דחוף לפה. וחיה עוד איתנו. היה איתנו פה בבית הזה שנתיים. נתנו לה את החדר שינה שלנו ואנחנו ישנו בסלון, כי לא רציתי להוציא את הילדים מהחדרים שלהם. ואחר כך חיפשנו בית אבות. טוב, כי היא הייתה גם מבוגרת, היא הייתה שבאה לארץ בת 88. כן, אז הייתה מבוגרת וגם נכה. אז... היה... עכשיו אנחנו מקווים להגיע לגיל של האימא. או, היא נפטרה בגיל 98. אנחנו לא יודעת אם נגיע עד אז. בבריאות שלמה. זה חשוב, בריאות שלמה. אז היו חוויות, היו. היה נחמד, חוויות בבית ספר עם הילדים. אספת הורים, שפעם ראשונה אנחנו הלכנו ולא הבנו כלום, מה שמדברים, אנשים דיברו, היה ועד ההורים שלא ידענו מה זה, בבית ספר, היינו ביחד עם הילדים, כמובן שהם עזרו לנו להבין יותר. אז אחר כך הוא למד, הוא עשה אספת מקצוע, כי במקצוע שלו שבא לארץ, הגעה בבית דפוס פה בארץ, אין דבר כזה. יש בית דפוס, אבל עכשיו ממוקשב הכל. בית דפוס עכשיו זה דבר שונה משאני, אם את מקפשת בית דפוס קלאסיק, אני אולי, אולי בקושי הם עושים בארץ. שם זה עבדו הכל על אור, על איך קוראים לזה? חריצות? חריצה? קורקט ספרים. חריצות ואור וכתיבה וצהב. הייתי גם את המקונאי כבר. כבר אין, נעלם. גם רב. מישהו את זה. בסדר. אני עבדתי כל הזמן. עד עכשיו אני עובדת. שעברו שנים, יצאתי לפנסיה כבר, גם מרומניה וגם מפה. כן, אני ממשיכה עוד לעבוד, והוא בפנסיה כבר. שלא משמם, כי נותנת לי כל מיני הוראות שאני עושה או לא עושה. משימות. אבל אני עובד, מתנדב בשתי מקומות. עולה רומניה ו... יצר. פעם בשבוע, לשבועיים, אבל כמה פעמים בשבוע אני עובד מתנדף ליצר. אה, יפה. התנדכן. לעבור את הזמן באופן יעיל. כמה אני מתנדבת, אם את יודעת, באגודת תמי? אני עובדת שם, בבית כהן. נכון. זה בהתנדבות ספרות? לא כל כך בהתנדבות, אבל אבל עדיין זה עבודה. הסכומים זה לא ל... לא לרווח. לא. לא לרווח, כן, וזה גם עבודה לא פשוטה. אם את עושה, עכשיו אני מרצה, אם יש כמה שאלות ספציפיק, בבקשה. אתה מרשה לי, כן. האמת שמעניין אותי, אתם התחלתם באמת את הסיפור מהנקודה שעליתם. ובאמת, קודם כל, עניין אותי לשמוע, ואתה אחר כך סיפרת על המשפחה שנשארה, ואז הבאתם. אבל גם מה, איך הגעתם להחלטה בכלל לעלות? זאת אומרת, מה... החלטה לעלות לארץ.
היה תקופה בזמן של צ'אושסקו מאוד מאוד קשה. תן לי לבקשה. היה תקופה שאנשים מפה, אולי אנשים ותיקים או זקנים יודעים מה זה. אני זוכר שהיה צריך חלב, בשר, כל מיני דברים בתוך ה... בשביל לחיות חי. זוכר שהלכתי לאיזו חנות ל-12 לילה או 11 לילה לשבת שמה על יד דלת עם חבר שלי ועיסק יקש באש עד בוקר. למה עד בוקר? כי אולי יביא איזו תחורה שמה. אולי. זה לא בטוח. עד שראיתי שכמעט אנחנו לא יכולים לחיות חיים עם הילדים, רק נהננו. עוד בסדר. בסדר, אבל חיו שתי ילדים. אבל אין המשטר הקומוניסטי. זה אחד מהסיבות. סיבה שני, באמת, רצינו להושיע מארץ שאתה מרגיש מותקים אותך. זה לא ראי. חונקים אותך. זה אשור. אם אתה מדבר טיפה חופשי, אפשר לקבל בראש, מדבר באופן מטאפורי, יכול להיות בעיות. וגם בזמן שצ'אושסקו היה תקופה, לא רק זמן, בכל הזמן, כמה שהוא היה בשלטון, הוא לא נתן ליהודים לצאת מהארץ, רק לאיזה סכום של כסף שהמדינה אז קיבלה מהג'וינט. או סוכנות. או סוכנות מג'וינט. אז המזל שלנו היה ששילמו בשבילנו לעלות לארץ. כי היה איזה סכום של כל אחד שילמו. ואנחנו לא יודעים. לא יודעים בדיוק. ספציפית. אבל כשאנחנו הלכנו ושמנו כל המסמכים בשגרירות ישראל, אז היה לנו חקירות וקראו לנו למשטרה. ועשו בעיות מהרומנים. ועשו בעיות לילדים לבית ספר, והתנהגו לא יפה איתם, וגם איתנו, וזרקו אותנו מהעבודה, שם ברומניה. בגלל שאנחנו רצינו לעלות לישראל. באיזו אופן, אחרי כל כך הרבה שנים, יש לי רק דבר אחד שאני מסתער שבאתי לפה. זה מוטיבציה סטריקט פרסונלי. מה, לא, אני לא אוהבת מוטיבציה, מה? יש לו דבר אחד שהוא מסתער שהיא הגעה לארץ, משהו אישי. כן, פרסונלי זה אישי. הבת שלי, במקום לעשות לה חיים נורמלי כמו שלנו, חזרה לתשובה. זה כואב, אז זה החלטה שלה, והיא רצתה לחזור בתשובה, וטוב לה אולי. אנחנו נתפשר עם המחשבה. כן. ואם היא חושבת שטוב לך כזה, בבקשה, אבל נשאר לנו. זה כואב. מאוד. זהו. מאוד, כי עברנו תקופה מאוד קשה ברומניה לגדל אותם בלי אוכל, וקנינו הכל בשוק שחור, שיהיה להם מה שצריך. ועשינו מאמצים לעלות לארץ, עברנו דרך כל מיני מושגים כאלה ברומניה, שזה משטרה וכל מיני סיפורים שעשו לנו וחקירות ולמה ואיך ובשביל מה. באופן פיזי לא.
היה לחץ פסיכולוגי. פסיכולוגית די קשה, די קשה. אז חשוב, אבל טוב לה, בסדר. יהיה טוב. עדי בסדר, הוא למד פה בארץ, גם היא למדה חינוך מיוחד. אז הוא למד גם הנדסאית אלקטרוניקה. היה גם בקבע. היה גם בצבא, בקבע, כאילו, את, בואי נגיד שאת הבת שלנו הייתה בת 25, הכל היה בסדר, ואנחנו משפחה רגילה, בלי הרבה בעיות. או בעיות רגילים. אנשים בלי הרבה בעיות כאלה, חס וחלילה בריאותי, או בעיות, משפחה רגילה לגמרי. אז בגיל 25 היא החליטה לקלל לנו את המצב של החיים, כי זה כבר לא חיים מה שאנחנו עוברים עכשיו. זה מאוד קשה, מאוד קשה. לא ראינו אותה 12 שנה. לא יודעים כמה ילדים יש לה. היא לא בקשר איתנו. יודעים על 4 ילדים. מה שידענו לפני כמה זמן. עד שאני... כאילו בדקתי, אבל כל פעם שאני בדקתי ושמעתי עוד משהו, הייתי צריכה לעבור טיפול פסיכולוגי ופסיכיאטר. אז החלטתי שאני לא מתעניינת, כי אני עושה לעצמי רע. זה החיים של עולים חדשים, שעברו שנים וגידלנו גם פה את הילדים, ועשינו מקסימום שהם ילמדו, שיהיה להם מקצוע ביד, ומהעבודה שלנו די, בואי נגיד פחות או יותר פשוטה, לא עבודה של תוארים, כן? בואי נגיד עבודה פשוטה, גידלנו ועזרנו להם ולמדו ולא קנינו בית, אנחנו גרים בשכירות בבית של עמידר, סידרנו שיהיה לנו נוח ואנחנו מרוצים ממה שיש. אני לא לוקחת איתי את הקירות ולא את העצים ולא הזמרטוטים. זה מה שיש, יהיה לנו פשוט, נקי, וזה הכל. זה החיים שלנו בינתיים. כן. זה לא קל. זה לא קל מה שעברנו. זהו, זה בואי נגיד. ממש לא. אבל... היה תקופה טובה, היה תקופה יפה, היה לנו חברים. יש. ויש לנו חברים, והכרנו פה אנשים נחמדים, ומכל העדות, מכל העדות, בוכרים ופולנים והונגרים ומרוקאים וטוניסאים. טוניסאים, פחות. יש לנו, ואנחנו בקשר טוב. הם פחות. בגלל החתן הוא אומר, הם פחות. יש גם טוניסאים שהם בסדר, לא, אין דבר כזה, כולם בסדר. כל עדה, לכל עדה יש משהו. אין, נכון. זה לא קשור לעדה, זה קשור לאדם. לא קשור להיות בן אדם. בטח, עדה, זה לא משנה. בסדר. יכול להיות ש... אנחנו, כנראה שככה זה יצא, שאנחנו ביחד 43 שנה ומשלימים אחד את השני. מה שמקווים שלא לעבור, אבל זה לא תלוי בנו, לא לעבור עוד מלחמות. עברנו כמה מלחמות פה. בואו נגיד ש... לא היה נעים, אני מדבר על יד רקוב. נפלתי. נפלו קטיושות, לא היה נעים, מה שיש, יש. עוברים הכל בחיים. עוברים, אין מה לעשות, זה מה יש. את עשית שבא. כן, בטח. גם הבת שלנו, גם הבן שלנו עשו צבא. כולם עשו צבא. נכון. כולם עשו צבא.
לא היה קל גם בשבילהם בתור ילדים. אני בטוחה שאני גם הרגשתי שלא היה להם קל. כי זה קשה, זה קשה. עולה חדש בגיל מסוים עד שאתה נכנס בתוך ה... בואי נגיד, בתוך החבורה, ושאתה צריך להיות כמו כולם, צבר, זה לא קל. צריך הרבה אומץ בשביל, אתם אומרים בעצם שהיה שם קשה ולא קל, השאלה אם ידעתם למה אתם באים, לא ידעתם. היו לכם ציפיות, ידעתם מה יש פה, מה אין? היה ציפיות, ידענו למה שאנחנו באים? אני ידעתי, ידעתי באיזו אופן, אבל ידעתי באופן, בוא נגיד, תיאורטי. תיאורטי, כן. אז היו הפתעות. כאשר באנו לארץ, היה לנו לצדדת תעופה, כאשר קיבלנו אותנו שתי אפשרויות, באר שבע וצפון. בצפון, בתופה עקור, היו כל הזמן קטיושות. אז אני אמרתי ברצ'ר, גם כאן נגמר. לא היה ממש בגבול, לא זוכרת איזה... לא, יש לי עיר שאנחנו ביקרנו, מה יש? עקו? קריית שמונה, עקו? קריית שמונה. קריית שמונה. זה היה אופציה. או קריית שמונה או בשבע. בחרתם טוב. כן. אני יודעת, פחדנו בשבע, אמרנו זה אולי. מעניין אותי, אבל מי העלה את הרעיון לעלות? הרעיון לעלות לארץ? אני. את? אני, כן. אני נלחמתי ברומניה. אני נלחמתי יותר ו... קראו לי הרבה פעמים בכל מיני מקומות כאלה סודיות וחקירות וזה. אני רציתי חיים טובים לילדים שלי. חיים יותר טובים שלא יסבלו כמו שאנחנו סבלנו. כן. ורציתי שלהם להיה טוב. אמרתי, אני אעשה את הכל. שיהיה לילדים שלי טוב ושלא יחסר להם כלום. זה מה שרציתי. אז והיה לנו שם בית, זה לא רק בית אחד, כן? לא משנה, מה שהיה, היה, זהו. אבל מבחינה לא כספית כסף וזה, שזה לא היה חסר לנו כסף ולא היה חסר לנו רכוש שם ברומניה, היה חסר לנו חיים. מה שאמרתי קודם, היינו כמו בקרה, גדול גדול, אבל בקרה. בגלל שתרגשנו שכל הזמן אמרנו בדוק. בבדיקו. ממשהו, זהו. טוב, אסור לדבר, שהילדים לא ישמעו, שאוי, השכן, תסגור את הדלת, שים משהו על יד הדלת. זה לא לדבר בחוץ שום דבר, אם רצינו לדבר משהו שלא הילדים על ידינו, שילד זה ילד. כן. הוא בלי כוונה יכול להוציא איזה מילה. ו... אז גם ככה היינו שם ברומניה. בואי נגיד שבגלל שידעו שאנחנו יהודים, אמרו לנו כל מיני ז'ידופקי וילדים אמרו להם כל מיני מילים לא יפים, זה גם שם היה. אני בעצמי לא הרגשתי אופן הזה, שאנחנו אנשים תכירו אותי באופן, תכירו אותי בן אדם רשבני, להגיד לי דבר כזה בפנים, אני עוקר אותו, אז לי לא היה כזה, אבל איך אומרים, אבל כרגשתי
במקצוע שאני לא יכול לעלות בירארקיה. בדרגאות. בגלל זה, לא אמרו לי, אתה היית שם, זה לא... סיבות מושים. אבל הרגשתי שהיה כזה, אז זהו. טוב, זה לא הרגשנו, היה גם קינה. כי... ליהודים? ליהודים היה קינה ברומניה, שכל ארבע חודשים היהודים ברומניה קיבלו מהג'וינט נקודות, ובנקודות האלה היה כמו, בואי נגיד, דיוטי פרי, בואי נגיד ככה, שאף אחד לא ראה דבר כזה ברומניה, אז לנו היה זכויות ללכת ולקנות שם כל מיני דברים שלא היה קיימים. בגדים, אוכל. אנשים חיו באיזו אופן קנאים. אז אנחנו קיבלנו את הנקודות גם מהמשפחה שלנו, אז היה לנו יותר נקודות מ... אז פחות או יותר המצב שלנו היה איך שזה היה, אבל גם שם נתנו, היה לחודש קילו בשר לבן אדם, כשר, כן, כמובן, וקילו סוכר, קילו קמח, קילו שמן. כמו שהיה פעם פה בארץ של פיאטה וקרטלה, כרטיס. כן. אבל היה לנו יותר מאחרים, בואי נגיד קצת, אז גם בחגים כמובן ש... היה לנו יותר. בואו לסיים את ה... זהו. אם את רוצה להמשיק, אני אמרתי. לא, זה... איך שאת רוצה. תודה רבה. לא. וכאלת רוצה. זה היה מאוד מעניין, ותודה. כן, בכיף, בכיף. וכן, אפשר.